בת אליזה. נינה בת תמר. שרון בן בורג'יה. מיכאל בן סיגלית. עדי בת סימונה. עדי בת סימונה. שרון בן בורג'יה. שרון בן בורג'ינה. בורג'יה. אמנון בן סלימה. אמנון בן סלימה. אולי בת נעימה. אולי בת נעימה. דוד בן סוליקה. דוד בן סוליקה, בעזרת השם. כל עמך ישראל בכל מקום שם. טוב, אז בעזרת השם, עוד אנחנו ממשיכים ככה להבין ככה את העומק של המעבר הזה בין ספירת העומר לשבועות בסייעתא דשמיא. אחד הדברים שאנחנו רואים גם בפשט, גם בקבלה, זה העניין הזה של הקורבן המיוחד של העומר, קורבן צהורים. זה מעניין, השנה זה יצא בדיוק גם כן מסכת סוטה. גם כן סוטה זה גם כן כתוב שזה קורבן צהורים, אז אומרים חז"ל, שמעשה בהמה, אז הקורבן שלה זה מאכל בהמה. אז אומר הזוהר, אותו דבר גם כן עם ישראל, שעם ישראל היו צריכים את הניקיון הזה של ספירת העומר, שזה קשור לחטא של העגל וכולי, אז זה כמו, כן, אנחנו רואים שהרבה פעמים בתורה משווה את העניין של עבודה זרה עם עבודה עם עניין של זנות, אז בעצם זה אותו עניין, שישראל עבדו עבודה זרה, אז כביכול הם זנו, כן, גם הלשון של הגמרא, של התורה, כן, זה זנות אחרי אלוקים אחרים, אלוהים אחרים, לא צריך להגיד אלוקים. אז זה קורבן העומר, כן? אז זה קורבן העומר. עכשיו, לעומת זאת, כשאנחנו מגיעים לשבועות, אז יש לנו שתי הלחם. שתי הלחם זה קורבן של חיטה, כן? כמו כל המנחות בעצם, רוב המנחות, בכל אופן. אז מה אנחנו יכולים להבין מהעניין הזה שיש לנו פה, בתוך העומר, יש לנו קורבן של שעורים, ואז אנחנו מגיעים לשבועות ויש לנו קורבן של שתי הלחם. אז יש, המהלך הפשוט הוא, כמו שאמרנו, שאנחנו כביכול רוצים להפוך את עצמנו להיות יותר בני אדם, כן, יותר, אז אנחנו מתגברים על הבהמתיות שלנו, עוברים מהמאכל בהמה של העומר, מגיעים לתורה שזה נקרא מאכל אדם, סחיטה. בסדר? אז זה המהלך, נגיד, של הפשט, של ההבנה של אותו. עכשיו, סייעתא דשמיא, אני רוצה לתת לכם קצת יותר עומק, שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין. וראה שלא מתקיים, עמד והקדים את מידת החסד. אז אנחנו רואים את המהלך הזה של הדין שהופך להיות חסד, גם בצד של ראש השנה לסוכות, וגם כאן במהלך הזה של העומר שמגיע לשבועות. אז בראש השנה זה פשוט שזה נקרא יום הדין, כן? בתוך העומר זה לא כל כך ברור, אבל אם אתם זוכרים מה שאנחנו דיברנו בהתחלה של הספירת העומר, דיברנו הרבה על העניין הזה של המתיקת הדינים וכולי, וגם העניין הזה של הקורבן, של השעורה, אז זה גם כן נקרא דין. זה יש לזה בחינה של דין. לעומת החיטה, חיטה זה גימטריה בח, שזה כף בית אותיות התורה, שזה עניין של החסד. אז אנחנו רואים שבעצם יש פה מהלך שהוא שווה בשני הצדדים של השנה, שאנחנו עוברים בתוך דין ומגיעים לחסד. כן? עכשיו, איך זה קשור לכל אחד מאיתנו? שבן אדם, הרבה פעמים, יש לו, הוא מתחיל איזשהו משהו, חז"ל אומרים, כל ההתחלות קשות. מה זאת אומרת, מה זה הקושי הזה? זה הקושי של הדין. זאת אומרת, הדין הוא דין קשה. לעשות גבול, שבן אדם יש לו איזשהו משהו, עכשיו הוא צריך לעצור, נגיד, כן, דוגמה פשוטה, כן? אחד עושה דיאטה, לא רוצה לאכול יותר מדי. עכשיו באמצע, עכשיו האכילה, פתאום, רגע, ברקס, צריך עכשיו לעצור. זה צריך בשביל זה להיות גיבור. נכון, איזה הוא גיבור קובע שתצרוק? צריך להיות גיבור, מה זה גיבור? גיבור זה גבורה, זה דין. זאת אומרת, אנחנו מבינים, אנחנו יכולים להבין כולנו שלא יכול להתקיים העולם בלי דין. לא יכול להתקיים העולם בלי דין. אם הכל זה חסד, אם הכל זה מותר, אם הכל זה בלי גבול, אז אחיו ייקח את אחותו, חסד הוא, נכון? אז אנחנו רואים שהמידה של החסד כשהיא יוצאת כשזה יוצא מהמידה שלה, הדברים אין להם גבול, אז אין עולם.
הכל מתערבב וכולי וכולי, כמו שהיה בכמה וכמה דורות במשך ההיסטוריה, ואנחנו רואים שבעצם אפשר להגיד שבאופן מסוים כל התרבויות שהיו בעולם, שהם איבדו את הגבורה שלהם והתמסרו לחסד, אז בעצם זה, שם זה היה הנפילה שלהם. כן, הדוגמה הכי, אני חושב, קלה בשבילנו להבין, זה העניין של רומא. כן, שהם בהתחלה הם היו גיבורים וכבשו את כל העולם, ואז נהיו כאלה עשירים שעשו כאלה סעודות בלי סוף וכל מיני דברים כאלה בלי סוף, ואז כבר הכל נרכב מבפנים, מבחוץ, ונגמר כל האימפריה שלהם. אבל זה לא רק הרומאים, זה בעצם, זה כל הסיפור של כל האנושות, כל מקום זה בתור שלו. אז בכל אופן, התורה מלמדת אותנו את המידה של כל דבר. זאת אומרת, כל דבר יש לו את המידה שאנחנו צריכים ללמוד אותה. וזה מהלך קשה, זה לא מהלך קל. היה אצלי בשבת אורחים, אז דיברנו על העניין הזה של לתת לילדים לשתות יין. הייתה שם אישה של אחד מהתלמידים שלי, שהיא אמרה, אין כזה דבר, הילד לא תואם אפילו טיפה של יין. יין בשבילי זה כמו אלכוהול, בשבילי זה כמו רעל. אסור לתת לילד אף טיפה, שום דבר. אם אחר כך הוא יתרגל לזה, אם אחר כך הוא יהיה אלכוהוליסט, אם אחר כך זה... אז אמרתי לה, תשמעי, אני לא מתחייב בחינוך שלכם, אבל מה שאני עושה עם הילדים שלי, שאני נותן להם לטעום, נותן להם את החוויה של היין, ואומר להם, זהו, זה מה שאני מרשה לכם. זאת אומרת, וזה, אני, לפי מה שאני מבין, זה מה שהתורה מלמדת אותנו. מה היא עושה בליל הסדר? גם היא לא נותנת להם לשתות? כן, זה מדובר על ילדים קטנים, הם זוג צעיר יחסית, אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא שיש אנשים שהם עוזבים אין להם את האיזון, לא, כן, או יותר מדי לצד של החסד, או יותר מדי לצד של הדין. זה הנקודה, מה שאני רוצה להגיד. אז שבן אדם, שהתורה נותן לנו את דרך האמצע, דרך המלך, מה שהרמב"ם גם מדבר עליו בהלכות דעות, שאנחנו צריכים ללמוד את המידה של כל דבר. וכל דבר שהוא נשאר במידה שלו, אז הוא טוב. וזה הדרך שמה שאנחנו צריכים לסגל לעצמנו. וכמה שאנחנו יותר נדבקים בעניין הזה זה בעצם נקרא התפארת, כן, בין החסד ובין הגבורה, זה הקו האמצעי של התפארת, שזה בעצם התורה. כן, ככה כתוב בספרים הקדושים שהספירה של התפארת זה יעקב אבינו, זה הבחינה של התורה, זה עמוד התורה. אז אנחנו, זה בעצם מה שאנחנו עכשיו נכנסים אליו, כן, שבועות, שאנחנו עכשיו מקבלים את התורה מחדש. מה בעצם אנחנו, מה אנחנו מרוויחים לחיים שלנו, היום-יום שלנו, שאנחנו כל הזמן מחפשים את האיזון הזה, כן? הרבה אנשים בעולם יש להם כל מיני רעיונות טובים, אבל כל פעם יוצאים מאיזון לפה, יוצאים מאיזון לשם, או יותר מדי מזה, או פחות מדי מזה, והרבה אנשים ככה, החיים שלהם בעצם נאבדים בתוך החוסר איזון הזה. והתורה נותנת לנו את הקו הנכון, המידה הנכונה של כל דבר. כמובן שלא כל אחד שונה, כל אחד צריך לעבוד על עצמו ולמצוא לעצמו את מה שהמידה שלו בתקופה המסוימת של החיים שלו, כל אחד, כן, זה דברים שהם מאוד מאוד משתנים, ולכן צריך כל אחד לעשות לעצמו רב כדי לשאול אותו, כדי שיעזור לו ככה למצוא את המידה הנכונה בשבילו בזמן שהוא נמצא. אבל בכל אופן, שאנחנו מכינים את עצמנו לקבל את התורה, אז אני חושב שהנקודה הזאת זה אחד ההכנות החשובות, שאנחנו נבין שמתוך הקבלה של התורה אנחנו מקבלים לתוכנו את האיזון הנכון של כל דבר שיהיה לו את המידה שלו. וברגע שאנחנו מגיעים לכזה מצב שאנחנו יודעים את המידה הנכונה של כל דבר, אז בן אדם, החיים שלו הרבה הרבה יותר רגועים ושלווים. כן? אין, כל הבלבולים וכל הדברים שאנחנו רואים היום בעולם מסביבנו, זה בגלל שאנשים, הדעות שלהם מאוד מאוד מבולבלות, לא לפי התורה. וכשאנחנו מקבלים את התורה מחדש בעזרת השם כל שנה ושנה, אז אנחנו יכולים לקבל לעצמנו את המידות של התורה בצורה יותר טובה, בצורה יותר מושלמת, וזה המרפא לכל בשרו, כן? שזה כל הרפואות, מה שבעצם אנשים צריכים, זה בגלל שהם יוצאים כל הזמן מהאיזון. אנחנו כולנו, כן? אנחנו כל הזמן יוצאים מהאיזון שלנו, ומתוך זה הם משתלשלים כל מיני מחלות וכל מיני דברים, מחלות גוף של מחנות נפש, כל מיני דברים. וכמה שאנחנו יותר מקבלים את המידות של התורה, אז אנחנו לא צריכים את כל זה. זה בעצם, כן, מה שהיום בעולם קוראים לזה רפואה מונעת, כן? ברגע שבן אדם יש לו את המידה הנכונה, הוא אוכל מה שהוא צריך לאכול במידה הנכונה, ועושה את הפעילות הגופנית מה שהוא צריך במידה הנכונה, וכל הדברים, מה שזה בעצם, כל זה, אני חושב, אפשר להגיד, מה שרמב"ם כותב בהלכות דעות, זה על הנקודה הזאת,
שכל הזמן לחפש את המידה הנכונה, ואז בן אדם בעזרת השם גם בריא בגוף, בנפש, ויכול לעבוד את השם יתברך. אז בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שאנחנו נזכה ללמוד את התורה באופן כזה, שאנחנו נתקן את כל המידות שלנו, והכל יהיה בעזרת השם, כל העולם יהיה מתוקן. אמן, כן יהיה רצון.